חולון, מכבי תל אביב, חצי גמר, משחק מספר 2, מתחילים עם כדור ראשון, כדור כחול. אלכס פויטרס מקבל כדור אדיר מבולדווין, וכבר נועץ את הנעיצה הראשונה של הערב, עוד לא עברו 10 שניות. שטיינבאום אומר שלורנצו בראון שומר עליו, ואם זה יהיה ככה, דוסון צריך לקחת אותו לסל. בנוי, לורנצו בראון, מדייק מחוץ לקשת, החסימה הלכה אנדר. מה שאמרתי קודם בעניין כניסות של דוסון על בראון, עוד יותר נכון. רגלן נותן את הכדור הזה לארצי, עם הג'אפ שוט מהאלבו, נקי ומדויק. יפה, אנחנו גילים לחשוב על ארצי כעל צד שוטר. קולסון, זריקה קשה, בחוץ. והתקפה, אתה צדקת, רק נכנסה לפואנטה של אבו הרבה מאוחר מדי. דאוסון, עובד יפה, עם היד החלשה. עכשיו זה היה על בולדווין, לא על בראון, אבל במעבר. כזה הוא פותח טוב, על אף החטאה מן הקו. 5-4 מכבי תל אביב, הנה ג'יי כהן. לורנצו בראון. בולדווין רוצה שלושה מהפינה, שם אותה. היי, בולדווין. בשביל אולי להרים לו זריקה מעל הראש או לקחת אותו לסל, בפינה מחכה קריס ג'ונסון. חזק מדי, הריבאונד של ארצי. ג'ונסון עכשיו, זה כבר יותר קל, זה כבר יותר יעיל. כמו שהיה בעונות קודמות, אבל ג'ונסון כמו ג'ונסון, לא מוותר על המהלך, יופי של ריבאונד של ארצי, וכהן עושה פה... וכדור אצל לורנצו בראון. ג'יי כהן נותן לו כדור נהדר חזרה, ויד רכה לבונזי. יופי של מעלה. בראון רואה אותו בעיניים. ג'יי כהן ברח לו הכדור, ועכשיו זה שלושה מול שניים, אחד מהם זה ארצי. וג'יי כהן נפגע שם. הנה בראון. ג'יי כהן פנימה לפויטרס, נועל יפה, ומפה זה קל. חולון עשה סוויצ'ים על כל דבר, אבל סוויצ'ים קלים מדי. שון דאוסון עושה יפה את הסיבוב על לורנצו בראון, לוקח את הכדור החוזר, והישראלים, הווינגים... כן, דאוסון על בראון, בטח בראון עם פאול אחד, זה היתרון. מנת כדור נהדרת של מכבי תל אביב, משחררת את קולסון לשלוש, בונזי קולסון. ג'יי כהן עם שלושה אסיסטים, מכבי מניעה אותו, בין אם זה... בולדווין. לורנצו בראון מחזיר לו. ג'יי כהן מרים את הזריקה הראשונה שלו הערב, מדויק, אז השלשות אמרנו, השלשות אמרנו. רול קצר עם לורנצו בראון שם באגף, והוא מקנח עד שזה טיפה הגימיק הזה נגמר, בליגה זה עובד נהדר. גולסון, קרסול, לא קרסול, מתפוטט. 8 נקודות, 2-2 מחוץ לקשר. הנה האריס. ג'ונסון חוסה, מתגלגל, אבל הכדור לא מגיע אליו, הוא כן מגיע ללאב של ג'ון די ברטולומיאו, ו-13 הפרש, מכבי תל אביב. סי-ג'י הריס. סוף שעון, מרים זריקה בזמן. איזה פסון, אתה יודע, למשוך את השעון. מכבי תל אביב, היא כמעט כפול. די ברטולומיאו, פנוי! די ברטולומיאו, משליש כשהוא פנוי. אני אפילו לא יודע אם היא הראתה אזורית או הייתה אמורה להחליף. אף אחד לא ניגש לג'ון די ברטולומיאו. קלה של כמעט 50% רוב העונה ביורוליג. מה חדש אומרים? דבר אלינו. מה חדש זה שבונזי קולסון כרגע לא על הספסל של מכבי תל אביב, הוא ירד לחדר ההלבשה לקבל טיפול זכר לאותה פציעה בקרסול, כרגע חובשים אותו, עוד לא יודעים במכבי תל אביב להגיד האם הוא יוכל לחזור או לא, אבל כרגע נראה שהם די אופטימיים לגבי מצבו. תודה, בינתיים מבול השלשות נמשך כאן בהיכל הטוטו, רק מהידיים של הקבוצה האורחת עד הזריקה הזו של ניב משגב. של ג'ון דאוסון, בו יכול להיות שבהרכב הזה דאוסון צריך להיות היוצר והאריס במשגב המסיימים. אבל עוד פעם, אתה רואה את ההגנה הזו של חולון? אני לא רואה אותה. בדיוק. סופר מרשים. בראון, פנוי, חצי מרחק. ראית את דלטון במהלך האחרון? עשה מה ש... אפרופו 0% מהקו, גם מכבי תל אביב על 0% מהקו, פשוט לא זרקה משם. רגלן הולך שמאלה, זה משהו שבחולון ירצו לראות פעם אחר פעם אחר מיליון. רגלן, משגב, סוף שעון, חייב להרים את השלשה. או את השתיים הרחוק, מרים אותה, הוא מדייק. כן, קיבל את דריל איליאר ב...
בולדווין. איליארד, 2 מטרים מחוץ לקשת. דרון איליארד. נתון מיוחד בשלב כל כך מוקדם של המשחק. 2 שלשות, יש לידים משגב. פעם לא זורק. 6 דקות בדיוק להפסקה, עם סי.ג'י. אריס לוקח את פויטרס לסל, סאס לשתיים! וגם ילך לקו העונשין. 8-1 לחולון בריבאונד התקפה. בונזי קולסון. אני שומעת שגודס אומר, קודם כל, אני יודע שאנחנו קטנים לעומת מכבי תל אביב, אבל מה שאנחנו ננצח זה דרך האגרסיביות. אומר, אני... על העבירה שהייתה לפני מספר דקות, אומר, ככה אני רוצה, שום דבר שלא ילך כאן. אף אחד לא מוצא את ג'ונס כבר 3-4 ימים. אריס, אירבול, ג'ונסון על הריבאונד, שוב לאריס, עכשיו קריס ג'ונסון מהפינה. זה קריס ג'ונסון מהפינה. אנחנו מדברים הרבה על ריבאונד ההתקפה של חולון, בוא נדבר על ריבאונד ההגנה. מכבי תל אביב בקבוצות ריבאונד ההתקפה הטובה באירופה לא מצליחה להשיג כדורים שניים. יש לו את קולסון חותך ויש לו סל שהוא רואה ממול, נקודות אין לו, אבל הריבאונד מגיע ללורנזו בראון, עכשיו לקולסון מהבלטה שהוא אוהב. מה זה אוהב? הולך שמאלה, מוציא למשגב, קאץ' אנד שוט. הריבאונד נופל בידיים של בונזי, של... עכשיו מגיע לבונזי קולסון לעוד 3. בונזי קולסון is in the house. עם קולסון. כמעט. אולי עם לורנזו בראון, גם הוא יש לו זמן להסתרק לפני הזריקה. זה נכנס. זו מחצית של מכבי תל אביב. בראון, ג'ונסון רודף אחריו, נשאר איתו מנקו. טוב, כשנכנס, אז הכל נכנס לכולם כל הזמן. 2 שניות, ג'אמפ שוט בחוץ, ריבאונד של ארצי. צריך למהר עכשיו אם אתה חולון, אם אתה רגלן, יש לך 3 שניות, יש לך 2 שניות, יש לך לאה ויש לך נקצור. אם היו משחקים רק את השנייה האחרונה של כל רבע לעבר הפרקט, המעלות עולות באיזה 10. והנה אני חשבתי שדווקא אביב חם עולה למעלה. לורנזו בראון, ג'יי כהן מבטר הפעם על 3 בשביל חדירה וטאצ' רך. מסיק את המסקנות, הוא היה שוב חופשי לאין קיימת בתוך ההרכב הזה של מכבי תל אביב. במשחק הראשון פויטרס עשה 4 עבירות ב-19 דקות. מתחיל את המחצית הזאת עם 2 עבירות. פיק אנד רול עם סורקין מקבל חזרה, מסתובב. ג'יי כהן עכשיו מרים עוד זריקה שטוחה. סורקין מעל כולם. עכשיו כהן עם החדירה, צריך לעשות את זה יותר. מה שכן קורה זה רגלנד, עוצר, מסתובב, מוציא החוצה, משגב לרגלנד. עכשיו חודר ימינה, גם ימינה זה עובד טוב עבורו. זה את אותו מעמד שהוא השקיע הרבה פעמים בחדירות העונה. 9 נקודות יש לו, לקולסון יש יותר. גם לפני הזריקה הזאת ובטח אחריה. תל אביב של גודד קאטה שתוקפת מהר מאוד גם אחרי סל, בטח כשהכדור בידיים שהוא אין בולדין. יותר, זה כפול, יש לו 18, לרגלנד יש 9. דאוסון! שלשות של חולון שנכנסות ברבע, אבל הפער הוא עדיין עצום. בעיקר חדירות טובות מאוד של רגלנד. 9 יש גם לדאוסון. ג'ק כהן! 6 נקודות כבר יש לו ברבע הזה. בלי נקודות. סורקין רץ את המגרש, קולסון מעדיף 3. בטח שיעדיף 3. זה 3 שניות מאח... בין מכבי תל אביב לחולון. 5 שלשות מ-6 ניסיונות לבונזי קולסון. כל הפועל חולון עם 6 שלשות. בראון משתמש בו בחסימה, קולסון מניע את הכדור הזה, ועוד 3 נכנסת בכחול, בדיוק מה שדיברת על זה אופר, על התאום. אבל זה תרגיל חוץ, והתרגילי חוץ האלה של מכבי תל אביב, אפשר לראות אותם אם ממש מסתכלים בווידאו. השאלה אם מישהו בחולון עשה את זה. ברטולומיאו, על הבייסליין. נותן כדור שמגיע לקולסון על רגל אחת. בונזי קולסון היום בשיגעון. אדם שרוצה עובר בתוך הצבע של חולון. אין פאמפ, אין סגירה של נתיבי חדירה, כלום. ארצי, עם החדירה, עם המסירה נהדרת. מנקו. בראון, זה סוף שעון. זה 4 לזרוק. זה 2 לזרוק. זה זריקה ל-3. הכל נכנס. יש עוד עבירה אחת לתת לכל קבוצה ברבע הזה. בראון, קרוס אובר, ועוד אחד, וסיפסוף, ופיידאווי, וזריקה, ונקודות. מה שהוא עושה פה. סוף שעון להתקפה של חולון. נשגב,
מתמהמה. ג'ונסון מרים, ג'ונסון מדויק. אולם מלא כאן בהיכל הטוטו, סופה במכבי תל אביב, בינתיים משייטת לה לעוד שתיים קלות ול-19 הפרש. מכבי תל אביב ביצעה אותו בלי שאף שחקן של חולון בכלל לפגוש אותה בנתיבי התנועה. אילו היא באימון הראשון של העונה שאתה עושה את זה על כל נושאים. מנער מעליו ככה את בולדווין, אז הוא עכשיו אצלו, אצל וייט. ג'ק כהן מסתובב, חוסם, בולדווין לבד, עם הסל, עם הפאו. פיק אנד רול עם רגלן. שחודר, ששמת שתיים. אולי צריך לעשות את זה יותר, לא עשה את זה מספיק. כן, כל פעם שהוא עשה את זה, דברים טובים קרו. בולדווין. חצי מתחת. חלק נקי, מצומצח, מלוטש. איליארד חותך, אבל זה הולך לדי ברטולומיאו. פנימי. אני ממשיך לספור את השחקנים שמשחקים במכבי תל אביב, ועוד לא קלו שלשה. אתה אומר, לא נסלח לסורקין ופויטרסים אם יהרסו את הסטטיסטיקה. נועה, אנחנו נצטרך לדיווח. גודס בשיגאון, גיל, עוד לא ראיתי אותו ככה במהלך המשחק, אומר, אנחנו מסיימים את המשחק הזה הכי חזק שאנחנו יכולים. אתם שומעים אותי ממש צורח על השחקנים. כבר שמענו איך הוא תוקף את מרווין ג'ונס, יהיה לא נעים. המשחק הזה בטח. סוף שעון, נפתח זיו. שתיים רחוק, שתיים עם הלוח. והיא שוב חוצה את קו 90 הנקודות. מה שכן, בפלייאוף הזה, מכבי תל אביב עוד לא ספגה 80 ומעלה. סי.ג'יי הרס בעיקרון, אנחנו מכירים אותו לא מהיום, הוא שחקן כזה, זה לא כל כך היה בשלבים החשובים של העונה עבור חולון. 23 הפרש, כך פחות או יותר מתנהל לו כל הרבע האחרון. 4 דקות לסיומו, והנה, בהיילייט אחד, ככה לקינוח. רודף אותה. ניני להיפתח. התקפות מעבר של אחוזים נהדרים. הכל הרבה יותר קל שאתה קולע באחוזים כאלה מחוץ לקשת. הנה, בבקשה. בואי טרס. בזמן של גודס. ביד אליהו. קבי תל אביב זה הריח. בואו את הפועל תל אביב, בואו את הפועל ירושלים. הנה שלשה, כן, שלשה של יפתח זיו. תשמע, זה גם נתון מאוד מיוחד. חוץ מסורקין שלקח סיכה משם. טוב, תומר אגמון משחק עכשיו. פויטרס לא זרק. ופויטרס לא זרק. הלילה ראינו את ניקולא יוקיץ' גולה 27 נקודות בלי לזרוק. ממש ככה. דניאל ארצי. הנה 80. למכבי תל אביב. בול חולון. אבל לא, עשה שם טוב. כן? בשתי העונות האחרונות. רצה לבית. הנה נשבר נושאי השלשות של מכבי תל אביב בפלייאוף. קהל אוהב גם את שון דאוסון, עושה לו כבוד. אברס. יאללה. אברס. אז הוא נגמר ברבע הראשון. ובוא, אתה יודע, דיברנו מספיק על מה שחולון לא עשתה בהגנה שלה כדי לעצור את מכבי תל אביב, שקולעת את המספרים האלה כל רבע.